ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל יהיה מדברו. אנו ממשיכים את מה שעצרנו בפעם בווידאו הקודם, ממשיכים בדף השער, כן? אז אמרנו ככה, ספר ליקוטי אמרים, הנקרא בשם ספר של בנונים, ספרם של בנונים, שהוא מלוקט מפי ספרים ומפי סופרים קדושי עליון, נשמתם עדן, מיוסד על פסוק, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. לבאר היטב איך הוא קרוב מאוד בדרך ארוכה וקצרה, בעזרת השם יתברך. הפסוק, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו, זה פסוק שנמצא בפרשת ניצבים, והוא בא בהמשך לפסוקים אחרים שלפניו. שם נאמר, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, לא נפלאתי ממך ולא רחוקי, לא בשמיים היא ולא מעבר לים היא. כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. ומה זה בעצם המצווה הזאת? אלו כל התורה ומצוותיה, שהם באמת קרובים וקלים מאוד לביצוע לכל אחד ואחד. אליך, קרוב אליך הדבר. הן הוראות התורה המעשיות לעשותו, הן אלו שיש לקיימן בדיבור, בפיך, והן אלו התלויות בלב, בלבבך. לבאר היטב איך הוא קרוב מאוד. לכאורה, הדברים לא כל כך קלים לביצוע, ולא כל כך קל להתגבר על כל הניסיונות והקשיים הכרוכים בקיום התורה ומצוות. והכי באמת קשה זה בלבבך. באמת, יש מצוות שתלויות בלב, כמו אמונה בהשם, אחדות השם, אהבתו ויראתו, והם המצוות הראשונות בתורה, כמו שמונים אותם בעלי אלה שכתבו ספרים של מונים את המצוות, אז הם באמת המצוות הראשונות, גם בסדר של המעלה שלהם. אז באמת נשאלת השאלה, כיצד יבוא האדם הרגיל, שאינו, הוא באמת לא רוצה לרמות את עצמו, ואיך הוא יגיע לידי אהבת השם? כמו לדוגמה, בשעה שהלב שלו, ליבו נמשך בטבעו לענייני העולם, לדברים שקיימים בעולם, אוהבים לאכול, לישון, להרוויח טוב, כן? להיות מכובד בחברה, וכו' וכו'. אז באמת כיצד יוכל לפעול על עצמו שלא יימשך לכל זה ויואב אך ורק את השם, את הקדוש בו. זה באמת בעיה קשה. ובפרט על פי דברי הרמב״ם, הרמב״ם אומר, כשם שלא ישכנו אש ומים בכלי אחד, כך לא ישכון בלב המאמין אהבת השם ויראתו יחד עם אהבת העולם הזה. והרי אהבת העולם הזה קיימת היטב בליבו בטבעו. וכיצד יוכל להסירה ולאהוב אך ורק ולירא אך ורק את השם וממנו? והתורה אומרת שהדבר קרוב, ויותר מזה, קרוב מאוד. לפיכך נחוץ לבאר היטב. לבאר את זה באמת היטב. וברגע שנבין את זה היטב, זאת תהיה התשובה גם לכל הניסיונות והקשיים שבעולם הזה. כאשר האדם בליבו פנימה יהיה אחוז ודבוק אך ורק בהשם, ויכיר וירגיש שזו ורק זו האמת והטוב בחיים, אז באמת כיצד יעלה על דעתו להתפעל מכל המאורעות והקשיים בעולם? ולהיפרד חס ושלום מהאמת והטוב והחיים.
זה הסוד לעמידה, סוד עמידתם של חסידי חב"ד בפרט, במיוחד בכל הניסיונות והקשיים ברוסיה הסובייטית. ידוע שחסידי חב"ד עברו הרבה קשיים ברוסיה הסובייטית. גם בשעות הקשות ביותר, שמסרו נפשם באופן בלתי פוסק במשך שנים ארוכות, ללא ויתור על קוצו של יהוד ביהדות. כמפורסם, תכליתה של החסידות להחדיר את היהדות באדם בצורה כזו שירגיש שלא שייך כלל אחרת. וכפי שמספרים בשמו של הרבי החמישי של חסידות חב"ד, אדמו"ר הרש"ב רבי שלום בר, הרבי הרש"ב נשמתו עדן, שהתבטא פעם: ישנם יהודים שיבואו לעולם הבא ויבקשו נתח שמן של לוויתן כשכר על כך שלא השתמדו, רחמנא ליצלן, שלא כאילו המירו את יהדותם. שכן אילו עזבו את היהדות, היו יכולים להגיע לאושר וכבוד נפלאים. החסידים שלי, לא יעלה על דעתם לבקש זאת. ואם יבקשו, בוודאי שלא יקבלו. זאת משום שכנ"ל החסידות מחדירה באדם את היהדות בצורה כזו שלא שייך כלל אחרת. אלא מה? שאת זה באמת, כמובן, נחוץ לבאר היטב.